בוקר אור, אלכסנדרה. לשעבר כמובן ראש המוסד וגם חבר ועדת ההיגוי מפקדים למען ביטחון ישראל. וקשה בימים האחרונים שלא לראות בכל מקום את הקמפיין שלכם, שלטי החוצות של מפקדים למען ביטחון ישראל. הגיע הזמן להתגרש מהפלסטינים, ואנחנו רוצים לשאול אותך הבוקר אם זה העיתוי המתאים, כשיש חזית דרומית וחזית צפונית, זה העיתוי הנכון לקמפיין הזה? זה בהחלט העיתוי הנכון, מכיוון שיש חזית דרומית ויש חזית צפונית, ואנחנו רוצים למנוע חזית מרכזית. הרי אם תהליך הסיפוח שהתחילו בו חברי כנסת של הבית היהודי, ושהם גוררים כמיעוט את כל הממשלה לכיוון סיפוח בחקיקה, שיהיה השלב הבא אחרי שמתבצע היום בפועל סיפוח זוחל, על ידי הקמת התנחלויות בכל מיני מקומות שאי אפשר יהיה לאחר מכן להקים מדינה פלסטינית רציפה, הרי שזה בדיוק הזמן להבטיח שאנחנו נקרא לציבור הישראלי וגם לנבחריו לפעול על מנת שלא לבצע סיפוח, על מנת להיפרד מהפלסטינים, להתנתק ולהיפרד מהפלסטינים, ויש לנו תוכנית סדורה לגבי מה צריך לעשות, כל עוד לא בשלו התנאים לחידוש מסע ומתן על הסדר של קבע. ולכן זה זמן מאוד מאוד מתאים, כי מצבנו יהיה הרבה יותר קשה אם תיפתח חזית מול הרשות הפלסטינית שתקרוס אם נמשיך לספח, ובנוסף לכך, בעצם קריסת הרשות הפלסטינית תביא לכך שיסתם הגולל על האפשרות להקים שתי מדינות לשני העמים, כאשר אחת המדינות היא מדינה יהודית בטוחה ודמוקרטית.